למוקד שיקום נכים. טל תומר, כן, איך אפשר לעזור? כן, אז זה כבר באמת שבוע שלם ברציפות שאנחנו כל יום, מבין מה קורה. כבר העברנו המון פעמים קבלות, כבר מעל 3 חודשים מתעסקים עם אותם קבלות. הטיפול הסתיים מה-13/11, שזה כבר לפני שבוע. ובכל זאת כסף לא מועבר לחשבון בנק, ובינתיים תומר לא יכול לקנות תרופה. בוא נראה רגע. 36 אם אני לא טועה, שכתוב הטיפול הסתיים ב-13/11. לא, רגע. שנייה. אוקיי, אני רואה שיש פה מפרעות. בוא נראה ב-30/11. שנייה. נכון. רגע. 31/10. כן, אבל זה כבר על חודש שעבר. כן, שנייה רגע. החדשות עדיין לא סיימו אישורים של מפרעות. אישרו לכם את ההחזר, ואחרי ההחזר יש את האישור של המפרע. את מדברת על הסכום שכתוב 3,036. אבל למה כתוב באתר הטיפול הסתיים? איך הוא הסתיים? הסתיים הטיפול על ההחזר, אבל כדי שיעבור הכסף צריכה להיפתח מפרעה. אז למה לא נפתחת מפרעה? היא נפתחה, היא פשוט לא סיימה עדיין את הטיפול. אז מתי היא תסתיים? מה, זה לא עולה כסף למישהו לסיים מפרעה? למה זה לוקח כל כך הרבה זמן ובן אדם בינתיים לא יכול לקנות תרופה? תראה, כל חודש מחדש צריך לקנות תרופה, זה לא פעם אחת. רגע, אני מבינה, שנייה. אם תסתכלי אני רק רוצה להוסיף, שומעת? כן, כן. אני שהתקשרתי וגם הלכתי בעשרות פעמים לפקידת שיקום, עוד שהיה אפשר לבקר את הפקידת שיקום, מה שאי אפשר עכשיו הבנתי מהמלחמה, אבל בכל מקרה התקשרתי גם כל יום, ואותתתי לכם נורות אדומים. אני לא רוצה לפרט אותם, אבל אותתתי לכם נורות אדומים. אמרתי לכם 5 המ"מים, אין לו... בגלל שלא העברתם לי כסף, לא יכולתי לקנות לעצמי דברים חיוניים להישרדות בסיסית, אוכל, תרופה, דיור, דברים בסיסיים. יש לי אישה, אני צריך לדאוג לה, בהיריון, ואמרתי כל הדברים הבסיסיים האלו, ואף אחד לא ראה בזה אורות אדומים. אוקיי. תן לי לראות רגע מה אני יכולה לעשות. לא, רגע. ולדעתי, אם מישהו אחד היה שומע אי פעם את השיחות ביני לבין הטלפנים, כמה אני נואש, הוא היה מבין שיש כזה כשל, והוא היה מבין למה מאבדים אנשים. למזלי, הבת זוג שלי ואמא שלי דאגו שיהיה לי אוכל ותרופה, אבל לא תמיד יש יכולת לאמא או לבת זוג, אז תיקח את זה. לי אותי הצילו, הרגו לי את הנשמה שוב פעם, שפתחתי את החשבון בנק, והבנתי שאני לא יכול לקנות אוכל לחיות, שאני לא יכול ללכת לקנות תרופה, שאני לא יכול למלא דלק, שאני לא יכול לקנות אוכל, שאני לא יכול לקנות דברים לקראת הלידה. איך אתם מפקירים הלומי קרב? הם, לא אתה, הם. מפקיר הלומי קרב במצב של היום, שהם יודעים גם ככה שיהיה עוד הרבה פצועים בעתיד, גם בנפש, וחייבים כאילו לטפל בדבר הזה. הפקירו אותי, שתבין. כל המלחמה נלחמתי שיהיה לי את הכסף הזה בחשבון, וגם כל החג לפני המלחמה התחננתי שיהיה לי את הכסף הזה בחשבון, ואף אחד לא שמע את הזעקה שלי, והייתי חייב
את הדברים האלה כדי לשרוד, ואף אחד לא שומע את הזעקה שלי, אז שאתה אומר לי, זה עבר פה, זה עבר שם. לא הקשבתי כל הזה, לא הייתי בהתחלה, אבל העניין הוא בסופו של דבר, שאם אני משלם 3,000 שקל, אז אני במינוס, עד שאתם מחזירים לי את ה-3,000 שקל האלה, ואם זה שוטף 60, שוטף 90, אתם מכניסים אותי למינוס, דה מינוס, ואז אתם כאילו פשוט גורמים לי לקריסה כלכלית בבית. זה מה שאני אומר, וזה נורא שאף אחד לא שומע את הזעקה שלי, ואני מקווה מאוד של אחרים כן שמעו, כי ככה תאבדו אנשים. אנחנו לא, אין לנו לאן ליפול. אין לנו מאיפה לקנות תרופה, אין לנו למי להתקשר. אנחנו על החיים, על המעט מאוד כסף הזה, מעט מאוד כסף הזה, שמעבירים לנו מעט מאוד, והמערכת עובדת בקצב מאוד לאט, לא מספיק כדי שלנו לא יחסר משהו בבית. אז עוד פעם אני משאיר בקשה נואשת שלא נשמעת, שהכסף, כאשר הוא יהיה בחשבון שלי, אני אוכל ללכת למכולת. כי אני לא יכול ללכת עם המכולת ולהגיד להם, הם ישלמו לי, ולהתחיל להסביר להם את התהליכים של משרד הביטחון, ולמה זה לוקח להם שוטף פלוס 90 להחזיר לבן אדם את הכסף שלו. זהו, כי לא יוצאים למלחמה אם אי אפשר לטפל בפצועים. זהו, שהבת זוג שלי תטפל, תמשיך את השיחה, אני לא יכול. רגע, שנייה, אני מנסה לראות איך אני יכולה לקדם לכם את זה, בסדר? פשוט אם את רואה, את גם רואה שאני פניתי כל יום, וכל יום משאירים פנייה כן, אני רואה שדיברו איתך. רגע. ואני יודעת שזה בלחיצת כפתור מבקשים מפרעה. בלחיצת כפתור, אז שילחצו. לא, זה לא בלחיצת כפתור, זה צריך אישורים, אבל... אבל את אומרת שהאישורים נגמרו. רק צריך אישור למפרעה. לא, יש שם... נכון, זה שני דברים שונים. אבל תגידי, מתי... רגע, שנייה, תמתיני איתי שנייה על הקו, בסדר? בסדר. רגע. תראו איזה רוח יש בחוץ. אני מתחיל לשחק משחק האש. לא כדאי, אולי אנחנו נלך. תדליק מזגן אם קל לך. טוב, אין סיכוי שאתה יודע איפה 20 שקל?
הארנק שלי, בתיק. מצאת את הארנק שלך בסוף? כן, מצאתי. להרוג תיק שם לעצור. אז הכנסתי הכל מה שצריך, כאילו, שורדות בסיסית, אז לא זה 10 שקל. לא, סליחה. טוב, תקשיבי, אני אפנה אליהם בדחיפות. א', אני רואה, רגע, שהתקשרתם בנוגע רגע. אוקיי, אז א', ממש היום, העובד הרווחה שלח מייל לזירוז לעדכון האחוזים כדי שתוכלו לקבל לחודש את התגמול. בסדר? האחוזים של הנכות? זה מה שהוא רשם פה בהערות, הוא כאילו, הם באמת עושים הכל כדי לעזור לכם. שנייה. אנחנו אפילו לא יודעים איזה תגמול הוא צריך לקבל. איזה תגמול? צריכים לחשב את זה. נו, אז מה? זה נשלח מייל לזירוז, שיחשבו את זה ושיעבירו לכם, שזה יגיע כמה שיותר מהר. עכשיו, אני שולחת לקנאביס, רגע. אבל את מבינה שכבר עשו את זה אתמול מישהי בשם שרה? מה היא עשתה? כבר עשתה בדיוק את זה, היא שלחה להם מייל לזירוז שנקבל מפרעה. לא היה אתמול. אתמול היא שלחה לעובד רווחה בקשה שיעזור לכם מבחינה כלכלית, ואז הוא אמר הוא שלח מייל לזרז את התגמולים, כי כרגע הוא לא יכול לעזור לכם כלכלית, מכיוון שזה לא מעודכן עדיין. אבל אני דיברתי איתה על הקנאביס, איך היא דיברה על משהו אחר בכלל? לא ברור. לא יודעת. אני אעשה ככה, שנייה. תגידי, אפשר לבקש להעביר אותי למוקד קנאביס, לדבר איתם? אין לי יכולת להעביר את זה למוקד קנאביס. אין להם טלפון? הם לא קיימים? לא שיש לי, אין לי טלפון שלהם. מול זוג, שנייה. רגע. שולחת להם. עכשיו, יש פה משהו שהם אישרו, רגע, שנייה, אבל כבר בעצם קיבלתם את זה ביולי. את המפרעה הזאת של 3,036, זה משהו שקיבלתם כבר ביולי. מה? 3,000, רגע, אני רוצה לראות, ראיתי את זה מקודם, אז שנייה. המפרעה על הראשון ליוני 23. רגע. ראיתי את זה מקודם, שנייה. מה זה קיבלתם כבר ביולי? איך אפשר לאשר משהו עכשיו שכבר קיבלנו ביולי? כי זה קשור ליוני. לא. אז אם את לא יודעת להסביר לי את זה, אז שיתקשר אליי נציג להסביר לי מה זה אומר. מה זה אומר זה קשור ליולי? כי הקבלה היא על יוני. לא, הקבלה היא לא על יוני, הקבלה היא על שנים לפני שנתיים, קבלות שהם לא קיבלו. מה זה אומר? את הרגע אמרת לי שכל הכסף הזה נמצא עוד לא קיבל אישור למפרעה. אז איך זה ביולי? אבל כי זה ביוני 23. רגע, 3,036, חכה רגע. אני רוצה לראות איפה ראיתי את זה מקודם, שנייה. יוני 23. פשוט מלא החזרים, אז שנייה. אני עוברת אחד. אני לא רואה את זה, שנייה.
קודם ראיתי את זה במחשב אחר, הנה. יוני 23, על 3,036.40, זה סכום שקיבלתם כבר, מה זה? רגע. לא, רגע. מה הם עשו פה? יש פה פשוט מלא החזרים. רגע. מדובר ב3 שנים אחורה, שאנחנו עשינו נכון, איחוד. לכן אני אומרת שיש פה הרבה החזרים, אז שנייה. תראות איזה מפרעות יש. שנייה. יוני. תורה של קידום ורפואה. אבל זה יותר רחוק. אז את רוצה להגיד לי שהמפרעה לא... שהוא לא יקבל שום דבר? כי הוא כבר קיבל ביוני, לטענתם? לא, רגע, שנייה, אני מנסה להבין, אני מנסה לראות. בוא נראה על מה הוא קיבל כבר, בסדר? מה זה על מה הוא איזה קיבל? מפרעות? את לא מבינה. תקשיבי, זה בעייתי לנהל ככה שיחה, כי את לא מכירה אותו. את לא מכירה את התיק, אז כאילו מה אני עכשיו אסביר לך? אני לא צריכה להכיר את התיק, זה רשום לי פה, מה זאת אומרת? רשום לי פה על מה הוא קיבל מפרעות. תקשיבי, מה את מדברת איתי? הוא התחיל לקבל החזרים על קנאביס ביוני 2023. רק אז הוא התחיל לקבל, זה הפעם הראשונה שהוא קיבל החזר. אי נכון, פעם, בסדר, אוקיי? בסדר. סבבה. אז אלה הקבלות שעכשיו אני העברתי. זה קבלות שאנחנו עוד לא, שמשרד הביטחון עוד לא קיבל. פעם ראשונה העברתי להם את זה לפני חודשיים, והם לא טיפלו נכון, בזה מאז. והם רשמו, לא נכון, כי הם דיברו איתך והם אמרו לך שהם פתחו כבר בקשות לזה, הטבות. ואני רואה אותם, אני רואה פה מלא הטבות. אם הם פתחו בקשות, אז למה אתם... מה? אם הם פתחו הטבות, אז למה אתם... שולם, קבלות שהבאתי להם לפני חודשיים שולמו ביוני 2023, זה נשמע לך הגיוני? כי אם הבאת להם את הקבלות רק לפני חודשיים, נו, אבל הקבלות היו על לפני זה, הם היו על זה קבלות שאספנו אותם מסופר פארם, ביקשנו במפורש מסופר פארם שישלחו לנו קבלות 3 שנים אחורה מכל מיני חודשים שהיו חסרות אצלנו, וכל הקבלות שהיו חסרות העברתי. זה לא קבלות להם כבר כסף. איך אני יכולה לקבל כסף ביוני 2023 על דברים שהעברתי לפני חודשיים? איך? אני באמת לא מבינה כאילו את ההיגיון. אוקיי, בואי נעשה סדר, בסדר? בואו נעשה רגע סדר. אתם התחלתם לקבל החזרים בעצם ביוני, זה מה שאת אומרת לי, נכון? ואחרי זה הגשתם גם בקשות של לפני יוני. כאילו שהקבלות היו נכון. לפני יוני, נכון? סבבה. אז אני רואה שקיבלתם מפרעה ביוני, על 1 בפברואר, על 1 במרץ, ביוני קיבלתם אותם, נכון? על 1 באפריל. אבל זה לא היה על כל הקבלות. בסדר. אנחנו העברנו מספר מסוים של קבלות, ועליהם קיבלנו כסף. לא קיבלנו כסף על קבלות שלא העברנו. אלה קבלות חדשות שמשרד הביטחון לא קיבל ביוני 2023. וחוץ מזה זה לא מסתדר לי, אז איזה מפרעה בדיוק? אז מה הם פתחו הטבות? על מה? אם את אומרת שזה כבר שולם. הם פתחו הטבות על מפרעות קודמות, על קבלות קודמות שלחתם בקשות, רשמתם ביוני, הגשתם קבלות, שלחתם ביולי, הגשתם בקשות, גם אם זה בקשות ישנות. איזה יולי? אנחנו בחודש... תקשיבי, מה? מה שאת מסבירה לי, אני באמת לא מבינה. אוקיי, בואי נעשה ככה סדר, בסדר? מה שמך תזכירי לי? רימון. איך? לירון? תקשיבי, אני רואה ככה, בוא נעשה פה סדר. א', שלחתי להם זירוז, בתור התחלה. זירוז למה? אם את אומרת לי שזה פעם. זירוז שיעברו על כל הקבלות ושיחזרו לכם את מה שלא יחזרו לכם עדיין. אחלה? זה בלי שום קשר. שלחתי להם בקשה. עכשיו, אני רואה שיש פה כל מיני מפרעות שכן שולמו לכם. נכון, יש. אני מדברת על מה שכתוב באתר, 13/11, טיפול הסתיים, 3,036 שקלים. זה אז לא... אז 3,036 שקלים האלה, בסדר? זה היו קבלות. רגע, אני אגיד לך בדיוק. שנייה. פשוט. ה-3,036 האלה, זה קבלות שהיו על יוני. לא הקבלה נכון. הייתה ביוני. לא נכון.
יש לך איזה מולך שאת אומרת לי את זה בכזה ביטחון? כן, מה-1 ליוני עד ה-30 ליוני 2023. שטויות, זה מדובר בקבלות מכל מיני חודשים. מה שהעברתי להם, אני אגיד לך בדיוק מה הקבלות שהעברתי. זה פה מולי. וגם למה שזה יהיה כתוב עכשיו באתר? כי הם החזירו את זה בטעות, מכיוון שיש הרבה קבלות, בסדר? אז הם עשו בטעות עוד פעם, כאילו, החזר על אותם קבלות שכבר שילמתם עליהם, שכבר קיבלתם עליהם. מה כתוב באתר? מה אמור להיכנס? עוד פעם, בסדר? לא עוד פעם, לא אמרת לי פעם אחת. איזה כסף אמור להיכנס? כרגע לא אמור להיכנס שום כסף. איך? כרגע אני ביקשתי מהם לעשות זירוז להכנסת הכספים. איזה כסף? של הקבלות, של הקנאביס. אבל אמרת שלא אמור להיכנס. תקשיבי, אני לא רוצה לדבר איתך. תעבירי אותי בבקשה, זה לא אישי, אבל את לא מבינה איך להסביר לי. תעבירי אותי בבקשה למישהו אחר שכן מבין. אני אסביר לך. את לא מסבירה לי, זה שיח חרשים. אני מאוד מאוד ברורה בדברים האלה, ומאוד מאוד מנהלת בירוקרטית פה את הקבלות פה מצוין, אז אין דבר כזה שאת אומרת לי, דבר כזה לא קשור לכלום, שבאתר כתוב משהו במפורש, את לא יכולה להגיד לי שזה לא נכון. באתר רשום במפורש שנגמר הטיפול על החזר כספי, נכון? רשום לך גם על איזה חודש, על איזה קבלות אלה? לא, אבל אני קיבלתי ממוקד קנאביס במייל, מייל שהקבלות שאני העברתי להם, הועברו להמשך טיפול, אז איפה הטיפול? נכון, אז אני מסבירה לך שהם עדיין לא עשו את ההמשך טיפול, ולכן למה? שלחת להם זירוז. לכן שלחת להם זירוז. מה זה לכן שלחת להם זירוז? אז למה באתר כתוב שקרים? אז את מוכנה לכתוב לי בשם אגף השיקום, כתוב שקרים, כי אם כבר קיבלנו על זה כסף, לא אמור להיות כתוב באתר שהכסף הזה אמור להיכנס. לא, מה שהרשום באתר, ולכן היה כתומר קיבל הודעה שהוא יקבל את הכספים בתגמול. איזה כספים? הוא קיבל שההחזר עבור התרופה, הוא קיבל הודעה על זה לפני 10 ימים. שההחזר הכספי עבור התרופה אושר, זה מה שהוא קיבל, נכון? איזה החזר אבל? אז אני מסבירה לך עוד פעם שיש שני חלקים להחזר. יש את האישור על ההחזר, ואחרי זה יש אישור על העברת הכסף עצמו. זה שני דברים שונים. לידיעתך, אושר החזר תשלום עבור תרופה. ההחזר יבוצע בתגמול, בברכת בריאות איתנה, יום ראשון 12 בנובמבר. יום אחרי זה, שהטיפול יסתיים, 13/11 באתר על סך 3,036 שקלים. עכשיו, או שאני מטומטמת, או שאני לא מבינה מה בדיוק העניין בהודעה הזאת, שאומרים שיבוצע תשלום בתגמול, בדרך כלל יומיים אחרי הודעה כזאת נכנס כסף של ההחזר, כתוב, ההחזר עבור התרופה יסתיים, אתה תקבל כסף בתגמול, ובאתר כתוב 3,036 שקלים. אז על איזה כסף את מדברת? את אומרת לי שאין שום סכום שאמור להיכנס. כתבו במפורש, אז על מה את מדברת? אוקיי, אז מה שאני מדברת... לא, אני לא רוצה, כי את לא מבין... לא, אני לא רוצה. אני רוצה בבקשה נציג אחר, כי אני רוצה נציג ממוקד קנאביס שידבר איתי ויסביר לי, כי את לא ממוקד קנאביס, ואת אומרת לי הם לא מבוססים על כלום, וזה מטמטם אותי. אז בבקשה. אני אבקש ממי שידברו איתך. לא, אין לי יכולת להעביר אותך, עם כל... אחראי, למישהו אחראי. מישהו אחראי עכשיו על המוקד כשיחות. אין דבר כזה, זה לא הגיוני, אני כל יום מתקשרת. בסדר, תמתין רגע על הקו. אני מתפלל בשבילך, תמיני, אז אתה... מה, שומעים את המוח? אבל לא רק עבורי, אבל כל פצועי צה"ל עכשיו. תמיני, זה אנשים מתים. שוגעים את השכל. די כבר. מיד ברמות, אי אפשר... מה, אני מפגרת? יש גבול גם, בזלזול באינטליגנציה. אי אפשר איתם. מה היא אמרה? שהסכום הזה זה סכום שכבר שולם לך ביוני. בסדר. תיאטרון אבסורד. עזבי, אתה באמת... זהו, אז אל תדברי. זה פשוט תיאטרון אבסורד והורגים אנשים. לא רוצה לשמוע. הלכתי כי אני לא רוצה לשמוע. לא, אני התמותחתי שכן לעשות את זה קבים, וואו.
לירון, הדבר היחיד שאני יכולה לעשות זה לבקש מהמוקד החזרים שיחזור עלייך ויסביר לך את הדברים לעומק. תקשיבי. בסדר? כן. ומתי? אני שולחת להם פנייה עכשיו, זה עדיין בפנייה דחופה, אז אני מקווה שהם יחזרו מהר. לא, זה לא מתאים, לא. יש לך שם אחראי של השיחות, תתני לי לדבר איתו. אני יכולה לפתוח פנייה לאחרי, אבל זה גם 3 ימי עסקים כדי לא, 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 אני לא מסכימה לזה, לא. קוראים לי רימון כמו אחי, זה דבר ראשון. דבר שני, אני רוצה, אין דבר כזה, אז אני אתקשר עוד פעם ועוד פעם, עד שאני אקבל נציג. נציג שיכול לדבר איתי ולענות לי תשובות ברורות. אין בעיה, תתקשרי עוד פעם, תקבלי נציג, הוא יעשה את אותה בדיקה, יענה לך את אותו דבר, אני לא אומרת דברים, לא ממציאה דברים. לא, אבל את לא נותנת שום מידע. אבל אני נותנת לך מידע, אני מסבירה לך. מה המידע שנתת לי? כמה כסף אמור לעבור? זה שהמידע לא מוצא חן בעינייך. לא, גברת. מה המידע שאמור, מה הסכום שאמור לעבור? כרגע לא אמור לעבור שום סכום. שום דבר עדיין לא אושר. כי מה שהם עשו טעות. הם רשמו לכם שאמור לעבור כסף על קבלות שכבר קיבלתם אותם בעבר. תשלחי לי במייל שמשרד השיקום עשה טעות. תשלחי לי במייל, אני רוצה את זה כתוב. הם שלחו את ההודעה בטעות, הוא לא עשה טעות, הם שלחו את ההודעה בטעות. לא נכון, כתוב באתר שהוא אמור להיכנס 4,396. שזה משהו שכבר קיבל. בסדר, יש לך עוד כספים שאת אמורה לקבל. לא אמרתי שאת לא תקבלי כספים, בסדר? ולכן ביקשתי מהם שיזרזו את זה. אבל את שאר הכספים שאת אמורה לקבל. שאלוהים יודע כמה? זה נראה לך הגיוני? המון קבלות. אני יכולה לעבור איתך על הקבלות, מה קיבלתם ומה לא, ולעשות את החישוב, אין לי שום בעיה. אני עכשיו אגיד לך. אבל אני לא ממציאה דברים, לירון. רימון. סליחה. את לא ממציאה דברים, זה לא אישי אלייך, את עובדת בטלפון של אגף שיקום נכים, יש לי בן זוג פוסט-טראומטי, אני בחודש 9, אין לנו כסף לקנות שום דבר, כי אתם מורחים אותנו בשיחות, וזה לא אישי אלייך, אבל את מייצגת פה גוף, אז את תייצגי אותו, ואז לא תקחי דברים אישית, אני לא לוקחת אישי. אז זה לא אישי אלייך, אבל אני לא מקבלת שום מידע, סורי, זה מה שאת אומרת לי, את רק נותנת לי אי מידע. חוסר מידע. לא, אני לא נותנת לך אי מידע. אני פשוט נותנת לך מידע שאולי לא מה שציפית לשמוע. מה זה לא מה שציפית לשמוע? אני מבינה שראיתי את ההודעה על ה-3,036. אני מבינה את זה. ומה כתוב שם עוד? טרם נקבע. ואני רואה שהמפרעה עצמה כנראה לא תאושר. זה מה שאני רואה. כי הם שמו לב שבעצם הקבלות של 3,036 זה משהו שכבר קיבלתם ביולי, כי זה תרופות, זה קבלות על יוני. זה לא שולל את שאר הקבלות שיש לכם. זה לא קבלות על יוני. בואי תסתכלי, אוקיי? הקבלות שנשלחו, יש פה גם קבלות על חודש יוני 2022, שבחודש יוני 2022... אז יכול להיות שהם התבלבלו, והם רשמו יוני 23, ועכשיו הם יעשו על זה בדיקה, ואחרי שהם יעשו בדיקה הם יראו שזה יוני 22, וזה הסכום שאמור להיות, ואז הם כן יאשרו את זה. בסדר? זה מה שאמרתי להם, שיבדקו ויזרזו את כל הקבלות. אני דיברתי איתה בטלפון עם מוקד קנאביס, והיא אמרה לי שהקבלות מאושרות. דיברתי איתה בטלפון שבוע שעבר. היא אמרה לי מפורש, הנציגה, והיא אמרה לי שהקבלות מאושרות, היא נתנה לי את התאריכים של הקבלות המאושרות. היא נתנה לי אותם, אז איך את אומרת לי את זה עכשיו? אחרת היא הייתה אומרת לי. אוקיי. הדבר היחיד שאני אומרת לך כרגע, זה שאת ההודעה הספציפית שקיבלת, בסדר? ההודעה הספציפית שקיבלת, אני לא מדברת על שום קבלה אחרת. כל הקבלות האחרות הן עדיין בבדיקה, עדיין לא יצאו עליהן מפרעות. לא אמרתי שום דבר. אז אני רוצה לקבל הודעה על זה, אז שישלחו לתומר הודעה שטעו לו בחישוב, שהוא קיבל הודעה מוטעת, שיכתבו לו את זה בהודעה עם משרד השיקום. מה שיכול להיות שקרה, בסדר? שהם הכניסו את הקבלות של 22 ורשמו בטעות 23 במערכת. אבל יש שם גם קבלות של חודש נובמבר. אני רואה ש-23 יש לך נובמבר, יש לך 2 בנובמבר 23? לא 2. ויש לך בשנת... לא 2, יש פה של נובמבר, מה, הם עושים צחוק? יש לך 2, 5 לנובמבר ו7 לנובמבר. אוקיי, בסדר, 2 קבלות על 4, אוקיי, בסדר, על סכומים גדולים. אחלה, 2 קבלות. יש לך בשנת 2022, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 קבלות. בשנת 2021 עוד 2 קבלות, על אפריל.
נכון? אין. סבבה. גם קיבלתי אישור על זה. ממוקד קנאביס שהם לא שולמו עדיין. נכון, נכון. אני מדברת ספציפית על ההודעה ששלחת. ההודעה שנשלחה אליכם. ההודעה שנשלחה אליכם הייתה על יוני 23. עכשיו, יכול להיות שהם עשו טעות ורשמו במקום 22-23, יכול להיות, בסדר? ולכן הם כאילו אמרו, רגע, כבר שילמנו להם על זה, והם צריכים לעשות את הבדיקה שלהם ולגלות שזה 22. אז נעבירו להודעה על זה שזאת הייתה טעות. ויכול להיות שזה, לכן אני שלחתי אליהם כבר לפני, בתחילת השיחה, בקשה דחופה לזירוז, לבדיקה, שיבדקו את הדברים, כדי שיכניסו לכם את הכסף כמה שיותר מהר. אז שישלחו את זה שזאת הייתה טעות. אי אפשר לעשות טעויות ולבלבל לבן אדם נכה את המוח. אי אפשר. אי אפשר, סורי. הוא בונה על זה שיכנס לו כספים, ואז אומרים לו, לא, זו טעות, וגם זה אני צריכה לגלות בשיחת טלפון, שאני מתקשרת ומנסה לשאוב את המידע. למה הוא לא יכול לקבל מידע שחור על גבי לבן? למה להקשות את החיים על בן אדם? אבל את לא שואבת את המידע, אני אמרתי לך אותו מלכתחילה. תגידי, תגידי, מה זה שואבת מידע? אני אגיד לך. זה אומר שאני מקבלת הודעה א', והמציאות היא ד'. וכדי להבין שהמציאות היא ד', אני צריכה להתקשר יום למוקד, אני הבת זוג של הנכה צה"ל המדובר, ואז רק לקבל את המידע. אחרי 33 דקות שיחה. שאז אני מבינה... אבל 33 דקות שיחה, אבל סליחה, עם כל הכבוד, אני אמרתי לך את המידע מלכתחילה. הלכתי, בדקתי אותו, כדי לא להגיד לך דברים שמה המידע שהם עשו טעות? אז למה הם לא התקנו? שזה כסף שכבר הוחזר. אז זה דבר שצריך לכתוב אותו. אז זה מה שאת לא מבינה, שזה דבר שצריך לכתוב. אבל יכול להיות שהם עדיין בודקים את זה. אוקיי, ובינתיים הבן אדם אמור לרעוב. עד ה3 ימי העסקים שלכם. זה לא קשור אחד לשני. זה כסף שהובטח שהוא ייכנס. לכן בן אדם ויש לכם עוד כספים שמגיעים לכם, ולכן אני ביקשתי מהם לזרז את זה, בגלל שזה מגיע לכם בתור התחלה, ובדחיפות בגלל המצב הכלכלי. כבר עברה להם בקשה, גם ממני לפני חצי שעה, וגם מהעובד רווחה היום, בבוקר. התבקשו לעשות את זה. אני לא מזלזלת במצב. אני ממש לא מזלזלת במצב. אני מנסה לעזור בכמה שאני יכולה לעזור. לא הכל תלוי בי, אני צריכה להעביר את הפניות שלי הלאה ולבקש אותם. זה לא תלוי בך, אבל אז שמשרד הביטחון יעבירו לו הודעה שמדובר בהודעה כוזבת. אין בעיה, אני ביקשתי שהם ישוחחו איתך, שיסבירו לך כאילו את הקבלות, שידברו מה בדיוק מגיע, איך, מדוע ולמה. אני אומרת לך מה אני רואה במערכת, ושוב, יכול להיות שזה גם היה טעות אנוש, שבמקום לרשום יוני 22, רשמו בטעות יוני 23, בסדר? זה יכול להיות... אבל יש שם גם קבלות לא מיוני, אז איפה הטעות השני? אז איפה הדיווח על שאר הקבלות? לא, יש דברים שהם עדיין באישורים. יש דברים שהם עדיין באישורים, זה לא קשור אחד לשני. אז יש דברים שהם באישורים? יש דברים שההחזר הוא באישורים עדיין, איזה סכומים? על נובמבר הוא באישורים, אז אין עדיין את הכסף, כי זה עדיין לא הגיע לשלב שבכלל של המפרעה, וגם של יוני 21. את רואה, הנה נגיד, יוני 21 זה בכלל היה אפריל 21, נכון? אם אני זוכרת נכון? זה היה אפריל 21 היה אמור להיות. רגע. יש פה אפריל 22, יש פה המון, אני שלחתי, יש פה ינואר 22, יש פה... אני רוצה לראות אם יש אפריל 22. יוני 21. אוקיי, זה היה, כמו שזכרתי נכון, זה היה אפריל 21. אני זכרתי נכון, זה היה אפריל 21 שהיא עברה איתך על הדברים. כאילו כל הקבלות שאמרנו מקודם, של 2021 יש 2 קבלות, 2023 2 קבלות, ו-2022 יש 1, 2, 3, 9 בערך. 7, 8. 8 קבלות. בסדר, אז לא. אוקיי, אז יכול להיות שזה פשוט נפל על טעות אנוש, כי הנה, הם חשבו גם עכשיו יוני 21 במקום אפריל 21. בסדר? והם עובדים על זה והם פותחים את זה. אני ביקשתי מהם לזרז את זה פשוט. כדי שתוכלו לקבל את הכסף, באמת, את הכסף פיזית בסופו של דבר. תגידי, אם לא במפרעה, מתי התגמול, אם לא במפרעה, מתי מקבלים כסף? זה עובר רק במפרעה. זה עובר במפרעה, כדי שלא תצטרכו לחכות לתגמול. בתגמול רואים את זה כאילו, יודעת, על הכתב, אבל את הכסף... אז בעצם אין תאריך.
אין תאריך, הבן אדם אין תאריך לקבלת כספים. אין. הרעיון שזה במפרע ולא בתגמול כדי שתוכלו לקבל את זה יותר מהר. כן, אבל זה לא קורה. כדי שלא תצטרכו לקבל את זה רק בראשון לי. אז אז מתי התקשרו אליי ממוקד קנאביס? אז שלחתי להם עכשיו הודעה, אני מקווה שהם יחזרו מהר. מה זה מהר? כמה שיותר מהר, אני שלחתי להם את זה על דחוף, ביקשתי את זה. כי גם אתמול אמרו שפנו, עשו פנייה. לא, אתמול פנו למשהו אחר. בסדר? אולי הנציגה לא הבינה אותך נכון, אולי עשתה טעות. היא פנתה לעובדת רווחה בנוגע למשהו שיהיה אפשר לעזור לכם במצב כלכלי. ואז אמרתי לך, מה שאמרתי לך בקודם, הוא שלח פנייה לקנאביס כדי לזרז את כל העניינים. כדי שיהיה לכם עזרה כספית. בסדר? אני עכשיו פניתי למוקד קנאביס, עם בקשה לזרז את כל העניינים, ושגם רשמתם שיתרו אותך קשר. את רשמת להם את המספר הטלפון שלי? זהו, שנייה, אני רוצה לראות אם יש לנו את המספר הטלפון שלך. עכשיו שאני אומרת את זה בקול, שנייה. כן, 029 בסוף. אני רשום להם רק שזה נייד 2. רגע. כן, יש לנו את המניעת שלך בעיקרון במערכת. אני רק מציין בפניהם שידברו איתך. אוי, מתיש. אוי ואבוי למדינה שככה אגף שיקום מתנהל. פשוט מתיש. בסדר. יאללה. תודה. ביי.